הבעיה האמיתית של התרגיל הזה זה שבשביל לפתור תרגילים הם חייבים להגיע לאותם בסיסים. הבסיסים פה כרגע הם נראים שונה לגמרי. כתוב פה 2 ועוד שורש 3 בחזקת חצי x, שניים פחות שורש 3 גם כן באיזו חזקה של עכשיו אחת הבעיות כמובן זה שהבסיסים זרים לחלוטין. 2 ועוד שורש 3 ו2 פחות שורש 3 יוטה. מה קורה אם אנחנו מכפילים אחד בשני? מספרים כאלה, 2 ועוד שורש 3 ו2 פחות שורש 3, אם תסתכלו עליהם שנייה, בדיוק. ככה אנחנו מחפשים כל מיני קשרים מתמטיים דרך תבניות מתמטיות. והנה אתם שמים בראש את התבניות המתמטיות ובאים וחושבים, אוקיי, הם זרים זה לזה, אז בואו ננסה לראות האם אפשר לעשות מהם משהו יותר מעניין. כרגע אני סתם ברעיון, אבל ככה בדיוק בונים כל מיני דברים. יש לי רעיון לנסות להכפיל ביניהם. אם אני אכפיל ביניהם, לפי נוסחת כפלה וקצרה, באופן מאוד מפתיע אני אקבל אחד. אתם מסכים איתי? כפל בקוצר, A ועוד B, A בריבוע פחות B. באופן מאוד מפתיע אני חייב לציין, אם אני אעביר עכשיו אגף, זה מה שאני אקבל. אם מכפלה של שני דברים נותן אחד, אז אם אני אעביר אגף, אני אקבל ש2 ועוד שורש 3 שווה ל1 חלקי 2 פחות שורש 3. מה רציתי לשאול? אני לא רואה את הנוסחה של הכפל המקוצר בתרגילים האלה. אין פה תרגיל, זה A ועוד B, A מינוס B. A בריבוע פחות B בריבוע. זה לא תרגיל, זה סתם מספרים. זאת אומרת שאם אני ל2 פחות שורש 3 אקרא W, אז כמה זה 2 ועוד שורש 3? 1 ו-W. זאת אומרת, ממצב שהבסיסים נראים לי זרים זה לזה, בזה הרגע אני מבין ש... השורה הזאת בסדר? לא, זה מזרע, אבל למה אתה אמר... רגע, רגע, מצוין, אז אני בטח לא מבין. זה כפול זה שווה ל-1? אז למה זה שווה ל-1? ל-1 חלקי 1. אוקיי, אז הנה, אז אם זה אני אקרא W, אז כמה זה שווה? 1. אבל פה זה 2 מינוס 3, אם אתה קורא למינוס W, הפלוס זה כבר אי פעם אחר. איך אני אומר? אני לא יודעת. הנה, זה W. בואי נשים פה W. לא, אני מה קצת עושה שם W? אז כתוב ש2 ועוד שורש 3 שווה ל-1 חלקי W. אה, אוקיי. זה נראה כאילו הופך את הזה. טוב, חברים. בואו נכתוב. אז כמה זה 2 ועוד שורש 3? 1 חלקי W באיזו חזקה של? ועוד W באיזו חזקה של? וכל זה שווה ל? W. 1 חלקי W בחצי X ועוד W בחצי X שווה ל? 4, אם אני צודק? 1 ועוד W ב-X שווה ל-4 כפול W ב... נקרא ל-W בחצי X באות P. אז W ב-X יהיה P בריבוע. אז גלגלתי פה פעמיים, גם ל-W ועכשיו גם ל-P. לא נהיה מרוכזים, כלומר אנחנו לא מסוגלים לבצע כאלה דברים בכלל.
1 ועוד פי בריבוע שווה ל-4 פי. פי בריבוע מינוס 4 פי פלוס 1 שווה ל-0. פי 1, 2 שווה 4 פלוס מינוס השורש של 16 מינוס 4. 4 פלוס מינוס שורש של 12 זה 2 שורש 3. אז פי 1 שווה ל-2 ועוד שורש 3, ופי 2 שווה ל-2 פער. בואו נמשיך להתרכז. משהו פה בחצי x שווה ל-p, או w בחצי x שווה ל... ממשיכים להתרכז. מה זה W? 2 מינוס שורש 3 בחצי X שווה ל-2 ועוד שורש 3 ב-1. 2 מינוס שורש 3 בחצי X שווה ל-2 מינוס שורש 3 ב-1. מפה אני כבר מבסוט. האם אני מבסוט? למה? הגעתי לאותיו חצי x שווה ל-1, x שווה ל... יש חשב למה שווה 2 פלוס שורש 3. פה אני צריך להמשיך לשחק. 2 ועוד שורש 3, ו-1 חלקי גועל זה הגועל במינוס 1. אז 2 פחות שורש 3 ב... חצי x זה 2 פחות שורש 3 ב... 2 פחות שורש 3 לא מעניין אותנו, ונשארנו עם חצי x שווה ל... מינוס 1. באמת שפה צריך להיות אומן גדול ולייצר את הרעיונות ואחרי זה לבצע אותם, אבל שזה תרגיל קשה. אפשר להעתיק אותו בקצרה. 12 מורכב מ-4 כפול 3. שורש של 4 זה 2, שורש של 3 נשאר שורש של 3. טוב. בבקשה, אני רוצה בבקשה להפנות אתכם לשאלות ספציפיות. אנחנו חוזרים לעשות חזרות. אני רוצה לבקש לפתור